בוקר טוב לכולם. אני כרגע יצאתי מסניף ביטוח לאומי באשקלון אחרי שקבעתי פגישה והגשתי פניות אין ספור באזור האישי, לאחר שמחודש אפריל משלמים לי 1,348 שקלים דמי אבטלה. אין ספור פניות באזור האישי, חזרה אליי מוקדנית לפני שבועיים, אמרה לי תקבע פגישה, יעזרו לך בסניף. קבעתי פגישה לפני 10 ימים, היום הגיע התור המיוחל, הגעתי לסניף אשקלון, בא לפקידה, אומר לה תקשיבי, אתם משלמים לי 1,348 שקלים דמי אבטלה. אתם כותבים באזור האישי שאני דיווחתי על הכנסות של 1,702 שקלים בחודש. המסמכים שדיווחתי הם בכלל לא קשורים ל-1,702 שקלים בחודש. יש לי פה את המסמכים שדיווחתי, הם מראים על סכומים אחרים וגבוהים בהרבה. לא הגיוני שזה התחשיב שנעשה. היא אומרת לי, זה התחשיב שנעשה, מדווח לי פה בגבייה. זה מה שמדווח בגבייה. אמרתי לה, אני מבין מה את אומרת. אבל זה לא הגיוני, כי זה לא מה שדיווחתי. על פי מה אתם דולים את הסכומים? לפי מה אתם מזינים את הסכומים? היא אומרת לי, לפי מה שדווח. אני אומר לה, זה לא מה שדווח. בואי תסתכלי. היא אומרת לי, אין לי איך לעזור לך. אמרתי לה, את חייבת לעזור לי. אני במצוקה, אין לי כסף. היא הרימה טלפון, דיברה עם מישהי בטלפון, ואז נתקע והיא אומרת לי, יחזרו אליך בהמשך. אמרתי לה, לא. לא יחזרו אליי בהמשך, כי אתם לא חוזרים אליי. אמרתי לה, אני אשב פה כל היום, אם צריך. בבקשה, אני צריך עזרה, אני צריך לצאת מפה עם משהו, עם איזושהי בשורה. אין לי מה לאכול בבית. אני גרוש שמשלם מזונות. הילדה שלי נפגעת מזה שאין לי כסף, אני חייב שתעזרי לי. בנקודה הזאת אני כבר עם דמעות בעיניים, היא הזדהתה עם הכאב שלי, הרימה טלפון ואמרה לי, אוקיי, תעלה לגברת רחל יחזקאל קומה שנייה ממחלקת אבטלה. עליתי לגברת רחל יחזקאל, אני נכנס אליה, אני אומר לה, רחל, תקשיבי, אני חייב את העזרה שלך. מדווח שאני דיווחתי על 1,702 שקלים בחודש הכנסה. זה לא נכון, אלה לא הסכומים שדיווחתי. אני חייב שתסתכלי במסמכים, יש לי פה מסמכים שמראים אחרת. היא אומרת לי, זה מה שמדווח מהקאמרי. אמרתי לה, לא, זה לא נכון. הקאמרי מדווח סכומים אחרים לגמרי. יש לי פה את המסמכים. היא אומרת לי, אין לי לעזור לך. זה מה שמאוזן בגבייה. אמרתי לה, עם מי מדברים? היא אומרת לי, משה מהגבייה. אמרתי לה, איפה הוא נמצא? היא אומרת לי בסוף, הלכתי לאדון משה קופרשטיין מהגבייה בסניף ביטוח לאומי באשקלון. משה רק ראה אותי מגיח לפתח המשרד שלו, אמר לי, אין לי איך לעזור לך. אמרתי לו, עוד לא שמעת מה אני אומר. הוא אומר לי, אני יודע, דיברו איתי, אתה מהקאמרי. אמרתי לו, נכון. אז הוא אומר לי, אין לי מה לעזור לך, זהו, מת. שנת 2019 מת. אמרתי לו, בטח מת. אבל אני, אין לי כסף, אתם עשיתם תחשיב לא נכון. תחשיב שהוא לא הגיוני. אני לא מבין על מה מתבסס התחשיב. הוא אומר לי, לא משנה, אני אין לי קבלת קהל, אני לא מקבל אותך. אמרתי לו, אבל אתה חייב לעזור לי. הוא אומר לי, אני לא חייב לעזור לך. למה אתה לא חייב לעזור לי? למה אתה לא חייב לעזור לי? למה? למה כולנו הפכנו להיות מספרים? אני צריך את מה שמגיע לי על פי חוק. אתה לא עוזר לי. אני מדווח על הכנסות שהם פי 4 ופי 6 ופי 7, ברוך השם. למה אתם מזינים 1,702 שקלים בחודש? על פי מה? על פי מה אתם מסתמכים? איך יכול להיות שאני מגיש מספר 1 ואתם מזינים מספר 2? איך? ואחר כך אומרים לי שאין מה לעשות. למה? למה אין מה לעשות? למה? אתם יושבים וחורצים גורלות של אנשים. אנשים שנמצאים במצוקה. אנשים שאין להם מה לאכול ואין להם איך לקנות מים מינרלים. מתי בפעם האחרונה אתם הייתם רעבים? מתי בפעם האחרונה אתם שתיתם כוסות קפה שחור כדי לסתום את התיאבון? מתי? אז אתם תובעים בעבודה. אתם תובעים בעבודה בביטוח לאומי, כי כל השאר תובעים בחובות. אז יש לכם ים עבודה.
מישהו חייב לשנות את השיטה שבה הגוף הזה עובד. מישהו חייב לשנות את השיטה שבה האזרחים הם מספרים ותו לא. יש פה אנשים שכל מה שהם מבקשים זה להתקיים. להתקיים! להתקיים! מיליונרים כבר לא נהיה. אנחנו רוצים להתקיים. לאנשים אין מה לאכול בבית. והמשפט הזה הפך להיות מוחשי מאי פעם. היום יותר מתמיד, אין לאנשים מה לאכול!